לזכר אחינו ואחיותינו שנרצחו בדם קר ולוחמינו הגיבורים שנפלו בקרב. זו הישיבה הראשונה של ממשלת החירום הלאומית. אנחנו פועלים סביב השעון בעבודת צוות בחזית אחידה. האחדות בתוכנו מעבירה מסר ברור לעם, לאויב ולעולם. נכונים לפעול בכל רגע כדי למגר את מפלצות הדמים שקמו עלינו לחלוטנו. החמאס חשב שאנחנו נתפרק, אנחנו נפרק את החמאס. עצימה, זאת תהיה מלחמה קטלנית, זאת תהיה מלחמה מדויקת, והיא תהיה מלחמה שתשנה את המצב לתמיד. אנחנו נגיע לכל תשתיות הטרור, אנחנו נגיע לכל המנהרות, אנחנו נגיע לכל פעילי החמאס, ועד שלא נחסל אותם, לא נשלים את המשימה. Crisis does not because it's spread.